שלך, אפילו המיקרופון. הוא יעסוק באותו דבר, אבל מזווית אחרת, ואני מקווה שהוא יעזור קצת לאנשים שמתחילים את דרכם וצריכים להקים יוזמות דומות אצלהם במוסד, ואני פונה בזאת לפרקטישינרס, לאנשים שהם הלב של האוניברסיטה, להרים יוזמות כאלה. ובדרך כלל, המושב הזה הוא שיתוף פעולה של פרופסור ניסה גרי ושלי, ואנחנו מייצגים באמת את שתי הכיוונים האלה, גם את הצד המחקרי, גם את הצד של העבודה עצמה, של הפרקטישינרס, וגם את הצד של learning design, או איך עושים design למערכות כאלה. אז לרוב המחקרים בתחום של אנליטיקות למידה הם research driven, כלומר הם המטרות שלהן, המטרות המחקריות שלהן, הן לגלות תופעות על הלמידה האנושית ולנסות ליישם אותן אחרי זה בהקשרי הוראה ולמידה שונים. וככה גם אנחנו היינו הרבה שנים. זה לדוגמה המאמר שכתבנו, אפרופו היכולת לעשות שימוש בווידאו. מה? מה רואים? לא רואים כמו שאני רואה? בסדר, לא נורא, אבל רואים את הזום. יופי. אז מה אפשר, השאלה הייתה האם באמת הקשב של הלומדים מוגבל לשש דקות כשאנחנו באים להפיק הרצאות וידאו. וזה היה best practice הרבה שנים, ואנחנו ניסינו, אנחנו רואים באנליטיקות שלנו שסטודנטים רואים הרבה הרבה יותר, ואז עשינו אחד המחקרים הנחמדים שעשינו, בדקנו האם באמת זה ההגבלה או שבאמצעים שונים ניתן להגביר אותם, ולמשל ראינו שאם מוסיפים אינטראקטיביות לסרטונים, אז הקשב עולה בצורה מובהקת. אז זה סתם דוגמה, אבל שהוא דוגמה למחקר שמוכוון, ל-research driven מחקר, ואנחנו בעצם רצינו לעשות פעולה שהיא יותר praxis driven, כלומר להשתמש בתיאוריות כדי להסיק תובנות שיעזרו לנו לעשות practitioners, להיות practitioners בתחום של אנליטיקות למידה. אז כמו שגם יורם וגם שייזף הציגו, בצדק, אנליטיקות בתעשייה, זה תחום שכבר... בתעשייה או במסכים? בתעשייה. זה תחום מאוד ותיק, והוא ותיק לדברים הטובים שהוא הביא, והוא גם זוכה להרבה מאוד תובנות מהדברים שפחות הצליחו. ואנחנו, כשאנליטיקות למידה התחיל במוסדות להשכלה הגבוהה בכלל ב-2010, אבל אצלנו ב-2019, האתגר המרכזי שלי לפחות הייתה לגבש איזשהן הבנות למה באנו לפה לעשות. ובזה המושב שלנו עוסק. אז יש את הטכנולוגיות שייזף הציג אותן, המסורתיות שהיו ב-50 או 40 שנה האחרונות, ויש לאחרונה גם את הגל החדש של AI ו-Machine Learning בתוכו, וכל הבאז החדש הזה שעומד לפתחנו ואמור להיכנס. אז מעבר לטכנולוגיות המסורתיות של דשבורדס, אנחנו צריכים לצפות גם את הטכנולוגיות החדשות, והנה רק שתי דוגמאות לדילמות שעולות בתעשייה, ושאנחנו נפגוש אותם ביתר סט אצלנו פה באקדמיה בשנים הקרובות. אז הנה דוגמה מאמזון, שיצאה לפרויקט של מיון אוטומטי של קורות חיים בעזרת Machine Learning, הטכנולוגיה שלהם לקחה את כל קורות החיים של מהנדסים מצליחים למשך כמה שנים, עשתה את מה שעשתה והייתה מוכנה לקלוט קורות חיים של מועמדים חדשים, ולהפתעתם המערכת חילצה רק קורות חיים של גברים. דוגמה שנייה, הדילמה של טסלה, של נהיגה אוטונומית, איפה במקרי קיצון אנחנו נותנים את ההחלטה בידי ה-AI, ומתי ה-AI מחזירה פתאום את השליטה לבני האדם. האם במצבים של תאונה מתקרבת, יהיה מחשב שידע לעשות יותר טוב מבן אדם את השיקול, האם עדיף להרוג את הנהג או את הנוסע הולך הרגל שבו אנחנו עומדים להתנגש. שאלות כאלה הן שאלות ששוב בעניין של חיים ומוות, או בעניינים אתיים מאוד של קריירה, אבל הן עומדות לפתחנו. אז אני רוצה להעביר בהתחלה את הרשות דיבור לפרופסור ניצה גרי, שתסביר קצת
על התובנות שאנחנו חילצנו מהתעשייה לקראת ההטמעה של אנליטיקות למידה, ובכלל לפני עיצוב ופיתוח שלהן פה באוניברסיטה הפתוחה. במחקר ובפרקטיקה בניהול מערכות מידע, ידוע שמערכות מידע רבות נכשלות, פשוט כי אנשים לא משתמשים בהם. עכשיו, learning analytics, אנליטיקות למידה זה כלי, וזה לא מספיק להתקין כלי לניתוח נתונים, ולהניח שאנשים פשוט ישתמשו בו. צריך לשאול למה כדאי להם להשתמש ב-learning analytics, ואיך לגרום לכך שאנשים יסמכו על המדדים שאנליטיקות למידה מספקות להם. והתחלנו לחשוב יחד, ונעזרנו בכלים חשיבתיים של ניהול ממוקד, שגם נלמדים אצלנו בתוכנית ה-MBA, בקורס השבחת ערך חברות. והתוצאה שאתם רואים כאן, זה המסגרת של Learning Analytics Performance Improvement Design, שבעצם כל מה שאנחנו רואים פה קדם למה שאמיר ומיכל הראו במושב הקודם. כלומר, בעצם אמיר בתור הפרקטישנר שהוביל את התחום הזה של שימוש ב-Learning Analytics, לפני שהתחלנו בפיתוח, התחלנו לחשוב על איך עושים את זה נכון, וזה העניין של הדיון הקונספטואלי. ואנחנו מתחילים בהסבר של הכותרת הזאת, איך הגענו בכלל ל-Learning Analytics Performance Improvement Design. אז דבר ראשון, המטרה של Learning Analytics היא לשפר ביצועים. ומה שאנחנו עושים, אנחנו מודדים פעילות באתרים של קורסים. ומכיוון שאנחנו מודדים אתרים באתרים של קורסים, מה שאנחנו רוצים לעשות זה לשפר את התיכון, את הדיזיין של האתרים האלה, ולכן יש לנו Learning Analytics Performance Improvement Design, וזה כולל 5 מרכיבים, מטרה, אנשים ומכונות, מדדים, נתוני עתק ותרבות, ונתחיל במרכיב הראשון, במטרה. אז מה המטרה? בארגונים עסקיים המטרה לכאורה ברורה, למרות שכיום גם לארגונים עסקיים יש מחויבות כוללת לחברה במובנים של society, וכל זה נכנס תחת הכותרת של corporate social responsibility. אנחנו כאוניברסיטה צריכים לחשוב מעבר לזה ולחשוב ברמה כוללת, ואחת האפשרויות שחשבנו עליהן זה אולי 17 יעדי הקיימות של האומות המאוחדות. ומה הבעיה? זאת אומרת, מצד אחד, אוקיי, זה באמת מתאים ברמה העולמית, אבל יש 17, זה קצת יותר מדי, ואנחנו רוצים להתמקד. אז כשמסתכלים על כל הדברים האלה ומנסים ככה פחות או יותר להגדיר בשורה אחת מה המטרה, אז בגדול אנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים להגדיל את הרווחה של החברה בכללותה. כלומר, להגדיל גם את העושר בעין, גם את העושר באלף, ולכולם, לא לאנשים ספציפיים. ואז מבחינתנו, בתור אוניברסיטה, אז ברור שהמטרה של quality education זה בדיוק מה שאנחנו צריכים או רוצים לעשות. יותר מזה, זאת אומרת, אנחנו יכולים להרגיש ממש טוב, כי הנושא של quality education זה בעצם תנאי חיוני בשביל להגשים את כל המטרות האחרות, ובעצם השכלה ולמידה לאורך החיים זה דבר שאנחנו חייבים אותו בשביל להגדיל את הרווחה של החברה. אוקיי, ואם המטרה שלנו כאזרחי העולם זה להגדיל את הרווחה של החברה האנושית, אז בהקשר אז בעצם אנחנו צריכים לזכור שאת הפעולות שמגדילות את הרווחה מבצעים אנשים וגם מכונות, ובעתיד הלא כל כך רחוק, כפי שכבר ציינו גם לפניי, גם כלים של AI, ולבעלי תפקידים שונים יש מטרות שונות. ארגונים עסקיים חושבים כיום לא רק על הגדלת הערך של החברה לבעלי המניות לטווח הקצר,
על ידי הגדלת הרווח התקופתי, עסקים חושבים על הגדלת הערך לכל בעלי העניין. כלומר, גם ספקים, גם לקוחות, גם עובדים, גם הקהילה, וכל זה במטרה להשביח את הערך של הארגון לטווח הארוך. עדיין, לבעלי תפקידים שונים בארגון יש מטרות שונות, ואנשים מתנהגים בהתאם לאופן שבו מודדים אותם. בואו ננסה למשל לחשוב על דוגמה. אנשי שיווק. המטרה שלהם להגדיל מכירות. עכשיו, הם מוכרים, וייתכן שהמכירות הן באשראי, וחשוב להם להגדיל את המכירות בין היתר, גם למשל כי הבונוסים שלהם נגזרים מהיקף המכירות. עכשיו, מכיוון שהם רוצים להגדיל מכירות ולא ממש אכפת להם, הם ימכרו לכולם. ואם אתם חושבים שאני מדברת בצורה שהיא ככה קצת תמימה, אז כל המשבר של הסאב פריים וכל ההתמוטטות שאנחנו חווינו ב-2008 הייתה בדיוק מאותה סיבה שנתנו בעצם הלוואות לאנשים שלא יכולים להחזיר אותם. עכשיו תנסו לחשוב על ארגון אחר שהוא לא בנק ויש בו גורם אחר שהוא לא מוכר, ונניח אנשי כספים שהמטרה שלהם פשוט להקטין את הסיכונים, והם צריכים נניח לאשר את האשראי הזה. ויכול להיות שמה שיקרה, מה שהם רוצים לעשות זה שיהיו פחות חובות גרועים שלא יחזרו, ואז יכול להיות שהם יגבלו ולא ייתנו אשראי ללקוחות שצריכים לקבל אותו. ולכן זה חשוב להגדיר מדדי ביצועים טובים. עכשיו, מדדי ביצועים, והזכיר את זה גם שזף בתגובה שלו להרצאה הראשונה, זה ש... כל מה שקורה עם אנליטיקות למידה זה שבעצם אנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים. ומדדי ביצועים מכוונים את הדרך, במיוחד כשאנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, ובמיוחד בגלל שאנחנו מתנהגים לפי איך שמודדים אותנו. עכשיו, בואו אני אתן לכם דוגמה למצב שבו מדדי הביצוע מביאים את הארגון למצב שאף אחד לא תכנן להגיע אליו. וזאת דוגמה עוד לפני הקטע של AI, Machine Learning וכל הדברים האלה. אנחנו מדברים על בריטניה לפני כ-20 שנה, כלומר עולם עוד בלי מכונות. והתחום שבחרנו להתייחס אליו בדוגמה זה עולם הרפואה. כי גם ברפואה, זאת אומרת, יש גם את המרכיב העסקי, ויש גם את המרכיב שבכל זאת הערכי, הקהילתי, שזה דומה לקונטקסט שלנו פה, שזה קונטקסט של השכלה גבוהה. ומה אמרו בבריטניה? דבר מאוד פשוט. יש את המרכזים לרפואה דחופה, חדרי מיון בבית חולים, בשפה יותר מקובלת. אנחנו רוצים דבר מאוד פשוט. המדד ביצועים שלנו זה שכל בן אדם שנכנס לחדר המיון צריך לצאת משם אחרי 4 שעות. נשמע טוב? פנטסטי. אבל מה? מה היה לא בסדר? תנסו לבד לחשוב מה קורה בהקשרים נניח של השכלה גבוהה, אם אנחנו נחליט על כל מיני מדדים כאלה. מה שקרה, דבר ראשון, הם לא הבחינו בין אנשים שמשתחררים אחרי שעתיים, או בין אנשים שמשתחררים אחרי 3 שעות ו-59 דקות, ובעצם בפועל מה שקרה זה הסתבר שרוב האנשים שוחררו ב-20 דקות האחרונות. עכשיו, מה שהיה יותר גרוע, כשבחנו לעומק, ואחד הדברים שהם עשו זה שהם לא עשו בעצם דיפרנציאציה של סוגים שונים של מקרים ואנשים, מסתבר שדווקא אלה ששעו יותר זמן ושנפגעו מהדבר הזה, היו דווקא קשישים ואוכלוסיות מוחלשות אחרות. כלומר, כשאנחנו עושים מדדים, אנחנו צריכים לחשוב טוב טוב מה שאנחנו עושים, כדי לא להגיע לדברים שבעצם מביאים אותנו לתוצאות שהן לא רצויות. ועוד משהו, אוקיי, יש לנו מדדים, אבל איך אנחנו מודדים אותם? אנחנו צריכים שיהיו לנו נתונים. והסביבה של ביג דאטה מספקת לנו לכאורה המון אפשרויות למדוד נתונים. מקובל בהקשר הזה לדבר על 5 גורמים, הנושא של הווליום, הנושא של הווריאטי,
velocity, veracity ו-value. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, היא, דבר ראשון, היא למה אנחנו אוספים נתונים מסוימים, מה לאסוף ואיך לאסוף, והזכירו את זה גם לפניי, אז כנראה שזאת שאלה חשובה. והכללים האלה שרשומים כאן, הם כללים שהם נכונים לכל ניתוח נתונים, בין אם אנחנו מדברים על ניתוח של נתונים רגילים בארגונים, לא מה שנקרא ביג דאטה, ובין אם אנחנו מדברים על ביג דאטה בכל הקשר. דבר ראשון, אנחנו צריכים לבחור את הנתונים החשובים, לא בהכרח את הנתונים הקלים לאיסוף, ולא רק זה, בגלל שיש לנו כמויות עצומות ויש לנו מהירות עצומה של נתונים, אנחנו חייבים להחליט במה להתמקד. יש מגוון של סוגים של נתונים, לפעמים המקורות יהיו מעבר לגבולות של הארגון וצריך גם להתייחס לדברים האלה. לא רק זה, הנושא של לוודא שהנתונים מהימנים ונקיים מטעויות, כי אם אנחנו מתבססים על נתונים שהם לא נכונים, בסופו של דבר כשאנחנו אומרים את זה למשתמשים, אז אוקיי, בפעם הראשונה הם אומרים לנו, זה לא הגיוני. בפעם השנייה, אחרי שבדק, ואנחנו אומרים להם, סליחה, טעינו, פעם השנייה, לא הגיוני. בודקים, סליחה, טעינו, בפעם השלישית, אוקיי, הם כבר פשוט לא סומכים יותר על המערכת ולא משתמשים. והדבר הכי הכי חשוב, לזכור שבסופו של דבר המטרה היא להוסיף ערך, ובמקרה שלנו המטרה היא לגרום ללמידה איכותית. הממד האחרון שאנחנו כללנו במודל הזה של Learning Analytics Performance Improvement Design, זה הממד של תרבות ארגונית. שוב, וגם השאלה הזאת כבר עלתה לפני כן, למי להציג את המדדים והנתונים, למה, מה, איך ומתי. ואנחנו בהקשר הזה נציין ארבעה עקרונות מובילים, שמכיוון שכבר ראיתם חלק מהדברים שעשינו פה באוניברסיטה הפתוחה, אז תוכלו לראות שאנחנו אכן משתדלים לפעול לאור העקרונות האלה. הדבר הראשון זה אתיקה, זה עיקרון על, חשוב לשמור עליו. העיקרון השני זה נתונים דינמיים על פעילות של לומדים. אנחנו לא מסתכלים על נתונים סטטיים, דמוגרפיים, שקיימים במערכות ושלכאורה קל מאוד לאסוף אותם, כי בסך הכל אנחנו לא יכולים לקחת לומד ולהפוך אותו ללומדת, אנחנו לא יכולים להפוך צעיר למבוגר יותר שיש לו אולי יותר סבלנות ללמוד, אנחנו לא יכולים לשנות את המצב הסוציו-אקונומי של הלומדים, לשנות את הזיפ קוד שלהם, את המיקוד, איפה הם גרים וכן הלאה. מה שאנחנו יכולים לראות זה איך הם פועלים בצורה משמעותית בסביבת הלמידה, ובהתאם לפעילות המשמעותית שלהם, לספק להם את הכלים להתקדם הלאה ולהצליח בלמידה. והעיקרון השלישי שמוזכר כאן, וגם המונח הזה של explainable עלה קודם, זה הנושא של מדדים מובנים. כלומר, בסופו של דבר, כשאנחנו מראים מדדים שמבוססים על איזשהו סוג של קופסה שחורה שלא יודעים מה עומד מאחורי זה, אז באופן טבעי משתמשים, בין אם זה המרצים שמתכננים את האתרים ובין אם זה הסטודנטים, יחששו ולא ישתמשו בהם. צריכים להבין מה עומד מאחורי הדברים. והעיקרון האחרון, וגם הוא ממש ראינו אותו לכל אורך ההרצאה הקודמת, שהמדדים האלה צריכים להיות קשורים לאיזושהי כוונה פדגוגית של מי שתכננו את הקורס ומי שמנהלים אותו כרגע. ובעצם, אחרי שאנחנו הגדרנו כאן את המסגרת הקונספטואלית הזאת של Learning Analytics Performance Improvement Design, אז אנחנו בעצם הגענו לחלק הקשה, והחלק הקשה זה ליישם בפועל את העקרונות האלה בסביבת הלמידה המקוונת באוניברסיטה הפתוחה, ועל כך אמיר ירחיב עוד מעבר למה שהוא אמר. אז קודם כל שוב, אני מצמצם את הדיון שלנו רק לנתונים שנמצאים בסביבת הלמידה, כשאחריי נושא ההתמדה והקשרים אחרים באוניברסיטה הפתוחה בדשבורדים ש יורם הראה בתחילת
בתחילת יום העיון הזה, הם כמובן עושים שימוש במגוון רחב של נתונים, אז אני מצמצם את הדיון עכשיו רק לסביבת הלמידה. אז לפני 3 שנים אנחנו התחלנו לגשת לנושא הזה של כלים של אנליטיקות, ונפגשנו עם כמה חברות, וחברות הציגו לנו את כל הכלים שיש להם, דשבורדים ויש להם כלי אנליטיקה ו-BI, ואמרו לנו, אוקיי, הנה, קחו. ואז שאלנו אותם, ומה נעשה עם זה? אמרו, תתנו לנו את הנתונים, אנחנו נאבד את הנתונים וניתן לכם דשבורדים, ואתם תוכלו כבר לגלות כל מיני דברים מעצמכם. אז ככה התחלנו, וזה לא היה good enough, בטח לא לתחום ההוראה. זה כן נכון לפרקטיקות שנכונות לארגונים רגילים, אבל לתחום ההוראה היה נדרש יותר, ומה שאני אראה לכם עכשיו זה העקרונות שיצאו מכל אחד מהמימדים האלה בצורה יותר עמוקה, קצת יותר, אבל נשענו על מה שכבר ניצה הראתה. אז המטרה שלנו, כמו שראינו בהתחלה, זה לייצר דינמיקה של שיפור מתמיד, ולערב בתוך זה גם את אנשי פיתוח הקורסים, גם את האנשים שאחראים על ההוראה, וכמובן על הסטודנטים שלומדים. אנשים ומכונות, אנחנו נמצאים בארגון שיש בו הרבה מאוד בעלי עניין. אני שוב, כמובן בשנים האחרונות גם צצים אצלנו בוטים וגם מתחלה של כלי AI, אז אנחנו נמצאים כבר בעולם הזה של שילוב של אנשים ומכונות. אז בהקשר שלנו, אנחנו שוב צמצמנו את עצמנו בכוונה למפתחי קורסים, סגלי הוראה וסטודנטים, ללמוד את הדינמיקה ביניהם, ובפרט רק לנתונים של סטודנטים. כמובן שאפשר גם לקחת נתונים על סגלי ההוראה, גם על מפתחי הקורסים, אנחנו בכוונה מצטמצמים לסטודנטים, ומה שהצגתי בעבר, סמארט אופל זאת איזושהי ישות, שהיום היא קצת פחות חכמה, אבל היא תהיה יותר ויותר חכמה, שתדע לעשות אינטראקציה עם הסטודנטים האלה. כלומר, אנחנו מייצרים סביבת למידה שמתחילה להיות יותר ויותר אקטיבית וחכמה. מדדים לשיפור, אז זה מודל מאוד מפורסם של גרטנר, ושוב, אנחנו ניסינו לחלץ מתוכו עקרונות שמתאימים לנו. אז בצורה מפתיעה, כל ארגון להשכלה גבוהה מתחיל כבר מהקטגוריה הכי עליונה. How can we make it happen? כשאנחנו מתכננים קורס, אנחנו יודעים מראש מה ילמד, איך ילמד ואיך סטודנט שילמד את הקורס הזה יצליח בתואר ובחייו הלאה. אז יש משהו בזה שאנליטיקות למידה צריכות קודם כל לנסות לראות האם יש לנו מענה לגישה הזאת שמתחילה כבר בפרסקריפטיב. אבל גילינו שבדרך יש דברים שאנחנו עד היום לא יכולים להציג בצורה מספיק ברורה. אז הדבר הראשון זה Descriptive Analytics, מה קרה? וכמו שראיתם בדשבורדים, המטרה הראשונה הייתה להראות ולהציג לסגל ההוראה איך הסטודנטים מתקדמים במהלך הסמסטר. פשוט שיקוף של המדדים שאותם הם תכננו. הדבר השני היה Diagnostics, וראיתם למשל בדוגמה של השאלה, למה זה קרה? למה הסטודנטים נתקעו? לא תמיד סגלי ההוראה יודעים, אנחנו בתור אנשים שפיתחו את זה אף פעם לא נדע, אבל אנחנו נדע אולי להכווין אותם לאזורים המעניינים, ושם זה תפקיד סגלי ההוראה מול הסטודנטים שלהם לגלות. עוד דבר מאוד מעניין לאוניברסיטה הפתוחה, Predictive Analytics, בהקשר הספציפי של, שוב, בהקשרים אחרים זה מאוד עובד גם באוניברסיטה הפתוחה, אבל לנבא מה קורה עם סטודנטים לכאורה, רוב האוניברסיטאות כבר עושות את זה היום, יש לנו תנאי קבלה, יש לנו פסיכומטרי, זה פסיכומטרי ובגרויות, זה מנבא מאוד טוב להצלחה בלימודים. אנחנו אוניברסיטה פתוחה, אנחנו מקבלים אנשים שאנחנו יודעים שאם נשים אותם באלגוריתמים יצאו להם אחוזים נמוכים. אנחנו גם מקבלים אנשים עם אחוזים מאוד מאוד גבוהים, אבל לאוכלוסייה הזאת אנחנו צריכים להציע לא רק את הניבוי הזה, אלא הרבה יותר מעניין אותנו לפחות לדעת מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשפר את הסיכויים שלהם, או מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשפר את התמיכה בהם. זאת המשימה הלאומית של האוניברסיטה הפתוחה, וזה הרבה יותר מעניין מאשר הנתון הראשון, האם הם יצליחו בקורס או יצליחו בתואר או הלאה. נתוני עתק, אז ניצה הציגה את כל החמישה וים. אצלנו, שוב, העיקרון המנחה זה just in time. איזה נתונים יכולים לסייע לי לתת עזרה בזמן אמת לסטודנט שצריך עזרה? נתונים אחרים ודשבורדים אחרים יצאו מהלופ ולא נכללו. ובהקשר הזה ניצה כבר התחילה לדבר, נתונים דמוגרפיים ביקשנו שלא ייכנסו לסביבת הלמידה, למרות שלכאורה זה מידע מאוד חשוב, אבל סגלי ההוראה חשבנו עדיף שהם לא ידעו את הנתונים הדמוגרפיים, והסתכלו רק על נתונים מסביבת הלמידה, זה נקראים נתונים סטטיים מול נתונים דינמיים, והנתונים הדינמיים מאפשרים ללומד את ה-clean slate כשהוא מתחיל קורס, וגם את היכולת לשנות אותם. נתונים דמוגרפיים קשה לו לשנות, אבל ההתערבויות אמורות לשנות את הנתונים
הדינמיים של הלמידה עצמה במהלך הסמסטר. עוד דבר, אפרופו ביג דאטה, יש לנו נתונים בסמסטר נלמד, מול כל הסמסטרים, ובין הסמסטרים אנחנו עושים את המעבר בין הנתונים שמשמשים אותנו לשוטף, למהלך הסמסטר, לבין נתונים שנאגרים במאגרי מידע אחרים, במאגרים שזה מטרתם, לעשות ניתוחים יותר עמוקים ולעשות חתכים לאורך שנים, וזה ביג דאטה באמת שנמצא במקום אחר, ולא נמצא ממש בתוך סביבת הלמידה. העיקרון, המימד האחרון, אני רוצה לדבר על כמה עקרונות ונסיים. מבחינת התרבות, עיקרון העל שלנו זה care. אנחנו צריכים לפעול בתרבות ארגונית שדואגת לסטודנטים, זה שוב משימה לאומית של האוניברסיטה הפתוחה, ואם אתם רואים פה שתי ידיים, זה לא באמת רק היד שלנו שמנסה לעזור, אלא הסטודנט צריך כמובן לעזור לעצמו. העיקרון השני זה לנסות להימנע כמה שאפשר מבלק בוקס, ובאזורים שאין לנו יכולת להסביר למה סטודנט עלה בגורל, או למה אנחנו פונים לסטודנט, אי אפשר, זה לא לגיטימי לבוא לסטודנט ולהגיד לו, מערכת ה-AI מראה שאתה הולך להיכשל. למה? אני לא יודע להסביר לך את זה. אבל תשמע ידידי, כל המערכות מראות את זה, ואנחנו ממש סומכים עליהן. אז אין לנו את היכולת לעשות כזה דבר. הדבר השלישי שזה יהיה מוטמע בסביבת הלמידה, אנחנו מהרבה מחקרים ראינו שכשסגל ההוראה יוצא החוצה מהסביבות המוכרות שלו, היכולת שלו למנף את הנתונים היא יורדת. מוכוון עיצוב פדגוגי, האנליטיקות למידה מוכוונות אל מול תכנון. כשבן אדם בא ושואל, מה אני יכול לעשות עם כל האנליטיקות שלך? אז השאלה שלי אליו, מה תכננת שיקרה? אז אם הוא אומר לי, אני לא יודע מה, אני רוצה שהם ילמדו, אז אני אומר, אני גם לא יודע מה הנתונים האלה יראו לך. אז אם לא תכננת מראש קורס שמבקש נתונים או אוסף נתונים ספציפיים, ואתה לא יודע מה תחשב אצלך הצלחה, אין שום משמעות לאנליטיקות למידה, והקורסים שאנחנו מפתחים מכוונים לאזור הזה, שפה מובנת, לא שפה שמחייבת ידע בדאטה אנליטיקס, לא מורכב מדי, שוב, הרבה מאוד דשבורדים שדרשו עוד רמה של לימוד יצאו החוצה, והדבר האחרון, אם זה לא אם אין לנו יכולת לסגור את המעגל ולשפר את הלמידה עצמה, שוב, הפח שלנו מלא בהמון סרטוטים שלא עברו את הבחינה הזאת. אז זהו, תודה רבה. אני מקווה שזה קצת יעזור לאנשים שמתחילים את דרכם היום בעולם הזה. לי זה מאוד עזר, אני חייב להגיד, לעמוד על רגליים אחוריות כשהייתי צריך, מול הרבה מאוד גורמים, וגם לשים את הפוקוס על הדברים שאותנו יעניין לפתח מתוך כל המידע הרב הזה שיכול לגרום לאנליסיס, פרליסיס, שזה תופעת לוואי של כל המידע. אז זהו, תודה רבה. תודה רבה לאמיר ולניצה על העמידה בזמנים, על אף כל האילוצים, ואנחנו נעבור, אני מקווה, בלי יותר מדי אתגרים טכניים לדוקטור גיורא אלכסנדרון ממכון ויצמן, לתגובה שלו של כמה דקות, ואם יש שאלות, אני כבר מתחיל לאסוף אותם בצ'אט וגם כאן באולם. גיורא, בבקשה. רגע גיורא, עדיין לא שומעים אותך באולם. עכשיו שומעים, תודה. שומעים. Learning analytics, משהו
פרקליט שטן מצוין. גם אין בינתיים שאלות, לא באולם ולא בקהל, אז בחמש דקות שנותרו אתם מוזמנים לענות. נראה לי שרומי או ניצה. תודה רבה גיורא. בגלל האתגרים הטכנולוגיים אז אנחנו נעצור עכשיו את הסאונד שלך, כדי שאפשר יהיה לדבר במיקרופון. תודה. תודה רבה גיורא על השאלה. כדאי אולי שתעשה מיוט, כי אחרת אנחנו שומעים אותך, או אני שמעת אותי גם, זה לא? אוקיי. טוב, אז רגע, זה עדיין כפול. אוקיי? עוד לא? אוקיי, אני אנסה שוב. עדיין זה קצת עם עד, אבל אני אנסה. לא ישמעו. כאן ישמעו, אבל לא בהקלטה. אוקיי, נראה לי שעכשיו זה בסדר. יופי. טוב, אז תודה רבה גיורא על השאלה, ועם זה בעצם אנחנו פתחנו, וזה קצת התופעה שאמיר סיפר כשאנחנו התקלנו בה, והוא הזמין אותי לשבת עם אותם מומחים שהציגו לשוהם את כל הכלים של ה-Learning Analytics,
ואנחנו בעצם הבנו שאי אפשר לעשות עם זה שום דבר. כלומר, זה פחות או יותר כמו שאם חלק מאיתנו חוקרים מכירים תוכנות כמו SPSS או SAS, זה לכאורה עוד סוג של תוכנה, אולי יותר חזקה, אולי יכולה לעשות כל מיני דברים אחרים, אבל בסופו של דבר, אם נותנים למישהו מערכת סטטיסטית, נניח כמו SPSS, והחוקרים אין להם מה לחקור או מה לבדוק באמצעות המערכת, והם לא יודעים מה הם מחפשים, אז SPSS לא תיתן להם כלום. ואותו דבר גם עם ה-Learning Analytics, ולכן אנחנו השקענו המון חשיבה ארגונית, מה הם הדברים שאכן יובילו ויתנו ערך. מה אבל בכל זאת העניין? אנחנו מדברים על אוניברסיטה פתוחה, והזכיר את זה יורם גם בהתחלה, זה שזה מוסד שהוא מאוד מיוחד, ואנחנו בסביבה מאוד ריכוזית, ויש לנו סביבה מאוד מיוחדת של פיתוח קורסים, ואחר כך הוראה והדרכה בלמידה ושוהם וכל הדברים האלה. והשאלה היא מה קורה נניח במקומות אחרים, שאל אותנו קודם יואב יאיר, אוקיי, טוב, איך אני לוקח ואיך אני מיישם את הדברים האלה אצלי ברייכמן? מה קורה אם אני פתאום מוסיף כל מיני מדדים כאלה ואחרים, ועכשיו המרצים שלי צריכים לעשות עוד עבודה? אז המרצים שלי צריכים לעשות עוד עבודה, אוקיי, זה משהו שדנו עליו בסשנים אחרים. אבל השאלה שהיא כאן יותר, זה, אני לא בטוחה, יואב, אתה יכול לקחת נניח את המדדים שלנו ולהכניס אותם לקורסים שלך כמו שהם? לא, יש סיכוי, אני אמרתי, כן? בהוראה אנלוגית, כמו שאנחנו קובעים עכשיו, אין לך שום אינדיקציה דיגיטלית שהיא טנג'בל על מה שקורה בקהל שלך. כן, זאת אומרת, אני אומר, מה שיואב מעלה, אני חוזרת לטובת אנשים שאולי לא שמעו, זה שבעצם בסביבה אנלוגית, סביבת למידה שהיא לא סביבה וירטואלית, אז אי אפשר להשתמש בכלים האלה, אנחנו לא יכולים לדעת בדיוק, לא יכולים לקבל את הפידבק. ובסביבה שהיא מאוד אנלוגית, אז בעצם גם, ושאולי יש, בדרך כלל ברוב האוניברסיטאות יש את הקורסים, אז לכאורה אמור להיות יותר משקל למה שקורה פנים אל פנים. כך שזאת שאלה באמת טובה, למי זה מתאים ומה אפשר לעשות עם זה ואיך עושים את זה גם בסביבה שהיא הרבה יותר היברידית מהסביבה שלנו, במיוחד תחשבו על זה שבשנתיים האחרונות אנחנו בעצם פועלים בסביבה של תחת קורונה, אז כולנו פתאום עברנו למרחב הווירטואלי, והשאלה היא מה יקרה? Okay. שאלות נוספות? או שגיורא יש לך אולי עוד שאלה, אני לא יודעת איך נצליח לשמוע אותה. אני רוצה רק להגיד עוד משהו קטן לגבי העניין של הבחירה, בהמשך למה שהערת. אני חושבת שאחד השינויים שאנחנו עשינו באמת בתקופה, אני יודעת, שנה האחרונה או משהו כזה, זה מעבר מאנליטיקות שיותר מציגות תמונה לאנליטיקות שמניעות לפעולה. זאת אומרת, משהו, אני חושבת שזה אחד השינויים, קפיצת המדרגה המאוד משמעותית שעשינו, זה לראות איזה אנליטיקות אנחנו יכולים להציג לסגלי ההוראה, אבל כאלה שגם הם יכולים לעשות איתם משהו, זה לא סתם בשביל שנוכל לראות, או סתם כדי שלדעת nice to have, אלא כי זה באמת משהו שיש לזה איזשהו פעולה שאני יכולה כן, להשפיע על מה שקורה, וזה דבר מאוד מרכזי, העניין הזה של לנתב את זה לעשייה, לפעולות, ולא להישאר את זה רק ברמה התיאורית. אני חושבת שזה גם אפרופו העניין של הערך של זה, או מה זה נותן. נהדר, אז תודה רבה, גם לניצה, גם לאמיר, וכמובן גם לגיורא.